היי, מה קורה? טוב, היום אנחנו נמשיך ללמוד על התוכנה של Ableton Live. סבבה, אז בואו נתחיל. בעצם כשמפעילים את העזרה של Ableton, יש כזה תפריט של Live Lesson 9. אם אתם באבלטון 9, אז זה סבבה. הגרסה של זה תפתח לכם את זה מיד. מהתפריט הזה אפשר ללמוד המון. באמת, אני את רוב הדברים שלי למדתי משם, כזה. שימו לב שבפינה השמאלית הקטנה למטה יש חלון שמכיל בתוכו כמעט את כל המידע של האבלטון לייב. אוקיי, זה כאילו למקרה שאתם לא ממש שולטים בזה, סבבה. אוקיי, אז ככה. הדרך בעצם לעשות טרק זה, אתם רואים שיש לכם כזה חלון שכתוב בו מידי וחלון שכתוב בו אודיו, אז אתם צריכים להחליט, או שאתם במידי או שאתם באודיו. כאילו, יש טרקים שהם במידי ויש טרקים שהם באודיו. אז זה ממש חשוב לדעת לפני זה, כי כאילו, אם אתם מכניסים טרק של אודיו למידי, זה עושה משהו אחר לגמרי שכאילו, אתם לא רוצים להיכנס לזה. סבבה. אז כזה, נניח אני מחליטה להכניס טרק של מידי, איך אני עושה את זה? אני בעצם, יש את האינסטרומנטס בצד, אז אני נכנס לאינסטרומנטס, ואני בוחרת משם איזשהו אינסטרומנטס. נניח בחרתי את הדראמס, אוקיי? אני גוררת אותו, אני פשוט לוקחת אותו, גוררת אותו, לתוך אחד השורות האלה שיש בתוך המידי. סבבה? סבבה, עכשיו הכנסתי אותו, עכשיו איך אני כותבת קטע, אני פשוט לוחצת פעמיים על הקו הזה שהכנסתי לתוך את הקטע של המידי, ואז אני פשוט יכולה לנגן עם המקלדת. סבבה? טוב, בואו נפסיק עכשיו את השיעור הזה ונמשיך לשבוע הבא. אז מי שלא עשה לי עדיין סאבסקרייב, שיעשה סאבסקרייב, בשיעור הבא אני אלמד איך להכניס קטע אודיו.